ערב טוב לכל היהודים היקרים שנמצאים פה בעיר הקדושה, רמלה. שהקדוש ברוך הוא לפני הכל לברך אתכם בכל הברכות הכתובות בתורה. שתזכו בזכות המסירות נפש שאתם באים לשיעורי תורה ועוזבים את מה שיש לכם בחיים. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל הרווקים והרווקות בעזרת השם לזיווגים עגולים וכל הנישואים לשלום בית דחוף. מה אמרתי דחוף? יש פצוע קל, יש פצוע קשה. טוב, חבר'ה, אני רוצה לשאול שאלה קטנטנה, בעזרת השם אלה נתחיל את כל השיעור. האם אתם מכירים מישהו בתנ"ך או בתורה שבורא עולם לא כותב עליו שהוא צדיק? בורא עולם פונה אליו ואומר לו, אתה צדיק. אתם מכירים דבר כזה? תנסו להיזכר, אה? חוץ מנוח. השם אומר למשה, אתה צדיק? או שהוא כותב שהוא צדיק? הוא אומר לו? איפה הוא אומר לו? יוסף. השם אומר ליוסף, אתה צדיק? כתוב שהוא צדיק, אה? מה? יוסף הוא צדיק? אני אמרתי. האם אתם מכירים מישהו שבורא עולם אומר לו, פונה אליו ואומר לו, אתה צדיק, חוץ מנוח? אברהם. היחיד בכל התורה שבורא עולם לא כותב שהוא צדיק. לא כותב שהוא אומר לו, יהיה לך שכר הרבה כמו לאברהם וכולי, אומר משה הענב מכל האדם אשר על פני האדמה. מישהו פונה אליו ואומר לו, תשמע, אותך ראיתי צדיק לפניי בדור, אתה צדיק. אתה יודע מה זה בורא אומר לך, אתה צדיק? זה לא חבר אומר לך, שמע אחי, אני אומר לך, אתה צדיק. אתה יודע מה אתה עושה, אתה מבין? איזה צדיק, אז אתה מוחסת, הוא חושב שאתה בבא סאלי, נו, אתה מבין? חברה שלך, אתה יודע, נתת לה איזה דקה קצת תהילים, או אתה קורא תהילים, מה, איזה צדיקה, חבל. חברה שלך. אדם יראה לעיניים, ואדוני יראה ללבב. בורא עולם פונה לנוח, אומר לו, תשמע, אותך ראיתי צדיק לפני בדור. כל הדור הזה משחיתים. מיטות מושרתות, גונבים, חומסים. קץ כל בשר בא לפניי, ומלא הארץ חמס מפניהם. כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אין, אי אפשר להבין את הדור הזה. אומר לו בורא עולם לנוח, אתה צדיק. וגם התורה מעידה, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה? בדורותיו. את האלוהים התהלך? נוח. אתה יודע מה זה? את האלוהים התהלך נוח. נוח נותן יד לקדוש ברוך הוא לכל מקום שהוא הולך. את האלוהים התהלך נוח. כל מקום שבורא עולם מסכים ללכת. נוח שואל את עצמו כל מצב שהוא רוצה לעשות, משהו, פעולה שהוא רוצה לעשות. משהו שהוא רוצה לקיים. בורא עולם שמח עושה, לא שמח לא עושה. יד ביד עם בורא עולם. אין דבר כזה. אז נוח צדיק או לא צדיק? צדיק. אתם יודעים מה זה 120 שנה לבנות תיבה? יש פה מישהו שעשה סוכות? סוכה? מי בנה פה סוכה בסוכות? מה לכם כאן? 3 שעות? אבל לא עזר לי. כבר זה מסודר לך, כאן שים את זה, שם פה יום פטיש, טיק טיק, סבי סבי. למעלה תסכח, פה נגמר הסיפור. נוח. 120 שנים בונה תיבה. הוא צריך, אתה יודע, הפעם נגיד לפני 30 שנה, אתה רוצה לבנות סוכה, זה הברזלים וכל זה, מה היה? קרשים. אבל הקרשים גם היו מסודרים לך. אתה היית קונה אותם, מקבל אותם. נוח צריך לחתום עצים, נוח צריך לסרטט את כל פלטה של עץ, ולבנות תיבה שהאורך שלה 150 מטר, יותר מאצטדיון, אגב, רק שנבין, יותר מאצטדיון בלומפילד. אורך. 150 מטר, כל מגרש כדי רגע בין 100, 10, משהו כזה. 150 מטר תיבה. למה הוא בונה אותה 120 שנה? מספיק, תבנה אותה שנתיים, ביי שלום. מה, 120 שנה? למה 120 שנה? אומר בורא עולם לנוח, כשאתה בונה את התיבה, יבואו כל אלה הגנבים, הרשעים, השקרנים, כל הדור הזה, יראו אותך עושה משהו ככה, כל יום רואה את השוק עם איזה קרש ומסמר. שאלו אותך, מה אתה עושה? אז אתה תספר להם שעוד 120 שנה אני נותן להם אפשרות לחזור בתשובה. לא יעשו תשובה, עתיד להגיע מבול העולם, אני עושה השמדת העולם. נוח 120 שנה בונה תיבה, רק על זה, הבנייה הזאת, זה צריך להגיד עליו שהוא צדיק. נוח בתיבה שנה שלמה מאכיל חיות. כל הסוגי החיות. הוא היחיד בעולם שהאכיל את כל החיות בו זמנית, אתה יודע מה זה? הוא גידל את כל החיות בעולם. להגיד דבר כזה, אין כזה דבר. להאכיל אריה דוב, אתה יודע איזה פחד? אתה לא נותן לדוב בזמן לאכול? הטורקי מצפצף, הוא רוצה לאכול.
סיים את המתוק, החתולה מתחיל לצעוק עם הגב, שסך, בא לך לברוח. כל סוגי החיות מאכיל אותם, צדיק! תקשיבו טוב לפצצה אחרת. ומה אנחנו צריכים בסייעתא דשמיא לקחת מנוח? נוח, כמה שהוא צדיק שאמרנו, אבל יש מרבותינו הקדושים. רבי יוחנן בגמרא סנהדרין אומר דבר פלא פלאים. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק, תמים היה מה? בדורותיו. אומר רבי יוחנן, בדור שלו. אבל אם היה בדור אחר, לא היה נחשב כלום. איך? בן אדם שהשם אומר אתה צדיק, אומר רבי יוחנן, דע לך. שנוח היה צדיק. איך רבי יוחנן אומר רק בדור שלו צדיק? אם הוא היה בדור אחר, סתם, לא היה נחשב כלום. אתה יודע, זה מפחיד, זה להגיד את זה? יותר מפחיד, שהתחיל המבול, אז כתוב, רש"י אומר, נוח מקטני אמנה היה. מה זה קטן אמונה? שיש לו אמונה או אין לו? יש לו אמונה, אבל יש לו ספק. אמונה קטנה, הוא לא כל כך מאמין, הוא ככה כולו בבלבולים, שאלות, עניינים. אמונה קטנה. ורש"י אומר, נוח מקטני אמנה היה. מאמין ולא מאמין היה. מה זה מאמין ולא מאמין? אני שואל אותך, אתה מאמין בשם, מה אתה עונה לי? כן. אז מה זה נוח מאמין ולא מאמין? אתה מאמין או לא מאמין? רבנו, מה קורה פה? רש"י אומר, מאמין ולא מאמין. לא מובן בכלל. עכשיו תקשיבו טוב. נוח אחרי השנה שלמה שהיה בתיבה, אני מקצר את הסיפור, סיים המבול, סיים הכל, נוח יוצא מהתיבה. עכשיו תבינו מה זה. נוח יוצא מהתיבה, אין בני אדם בעולם, אין שקט. תחשוב, סתם דוגמה רק בשביל לסבר את האוזן. אדם בכלא שנה, יוצא מהכלא, לא שומע רעש של מכוניות, לא שומע רעש של אנשים, לא שומע רעש בכלל. מה קורה לבן אדם? אין בני אדם. הוא יכול לקבל איזה סיבור. נוח קולט, אין בני אדם. זה לא, היה פה עולם שלם של אנשים. האנשים האלה היו הולכים, אנשי ענק הם היו. חז"ל אומרים שהם היו זורעים פעם ל-40 שנה. הם היו זורעים 40 שנה גודל פירות, עצים. הם לא פחדו מכלום, חיים חיים של גן עדן. הם היו תולשים מהאדמה. גם בוט, היה יוצא יהלומים. חיים חיים של גן עדן, אתה לא מכיר חיים כאלה. נוח יוצא מהתיבה עם בני אדם, אתם יודעים מה קורה לו? הוא מתחיל לבכות. אבל הוא מרים את העיניים לשמיים ואומר, ריבונו של עולם, למה עשית את זה? איך יכול, איפה הרחמים שלך? מה הוא רחום ומפתה רחום, איפה הרחמנות? בוא נראה איך אתה מחקת העולם שלם. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עונה לנוח? אומר בורא עולם לנוח, איפה אני? אני שואל איפה אתה. אומר לו נוח, על מה אתה מדבר? אומר לו הקדוש ברוך הוא דבר מפחיד. אומר הזוהר, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רועה שוטה. מה זה רועה שוטה? אומר לו הקדוש ברוך הוא לנוח, כשאני אמרתי לך תבנה תיבה, אורך כך וכך, גובה כך וכך, רוחב כך וכך, ודיברתי איתך שלא תבוא מבול, ואמרתי לך שננסה להחזיר בתשובה את האנשים, למה אמרתי לך את כל זה, אתה יודע? אומר לו לא. אומר לו, את כל זה אני אמרתי לך כדי שאולי אתה תתעורר על החיים שלך ותתפלל על הדור הזה ובזכותך אני אבטל את הגזרה. אבל ביום שאתה שמעת ממני שאתה ניצל והמשפחה שלך, אמרת לעצמך, אני בורח להתראות לכולם. אני אומר את זה במילים שלנו, כן? כי זה מפחיד. מה זה מאמין ולא מאמין? נוח מקטני אמנה, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו. מאמין ולא מאמין הפירוש. שנוח, אומר רבי לוי יצחק, היה מאמין בקדוש ברוך הוא, זה ברור, הוא דיבר איתו. מה יש לו להאמין? השם מדבר איתו. מאמין בשם, ולא מאמין בכוח התפילה שלו. שאם הוא יתפלל, הוא יבטל את המילה של הקדוש ברוך הוא. זה הוא לא מאמין. הוא לא מאמין שהוא יכול להגיע למקומות גבוהים. אז אין לך אמונה בכלל, אחי. היא לא מאמינה שהיא יכולה ללכת בצניעות. מאמינה בשם, לא מאמינה בעצמך. זה אין אמונה. קטן אמונה. לא מאמין שיכול לשמור ברית. לא מאמין שיכול להתחתן בהפרדה. לא מאמין שיכול לשמור טהרת משפחה. לעבור את הנקיים בשלום, לא מאמין. כל פעם נופל, נופל. יכול לעבור, לא מאמין. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, אתה לא לקחת אחריות. תקשיבו טוב טוב את הנקודה שאני רוצה להעביר היום בעזרת השם. לא לקחת אחריות.
ואתה גרמת למבול לבוא. לכן המבול נקרא מי נוח, על שמו של נוח, ככה הנביא אומר, בהפטרה קראנו. כי מי נוח לי. המבול נקרא נוח כי בגלל נוח, נוח. ההימנעות שלו מהתפילה והחוסר אמונה שלו בתפילה, בכוח העוצמה שהייתה לו, והשם ציפה שהוא יתפלל. לכן הזוהר אומר, הוא שידל אותו, תתפלל, תתפלל. הוא גרם למבול לבוא. לכן כל אחד שיושב פה צריך לדעת דבר אחד. אסור לנו לברוח מהאחריות. כל אחד פה יש לו אחריות לא רק על עצמו, יש לו גם אחריות על הכלל. על ההורים, על החברים, על המשפחה. אחריות. אתם יודעים שנוח נפטר. הוא בא עוד פעם לעולם הזה בגלגול. מי זה? משה רבנו. משה רבנו המקובלים אומרים שזה גלגול של נוח. לכן נוח היה בטבע, נכון? איפה משה היה כשהוא נולד? בטבע. זה בא לרמוז לנו שמשה רבנו זה גלגול של נוח. המבול היה 40 יום. השנה הוא היה בטבע, 40 זה היה המבול ממש. כמה זמן משה היה בשמיים? 40. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו בחטא העגל, תקשיב טוב משה. עם ישראל חוטאים בעגל, אני מוחק אותם. זהו, אני מוריד אותם. מה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? אם אתה מוכל להם, טוב. ואם לא, אם אין, מכן הנה מספריך אשר כתבת. אומר הזוהר הקדוש, מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא? מה זה מכן הנה מספריך? מה אנחנו מבינים? הספר, תמחק אותי מהשם שלי מהספר. אומר הזוהר, לא. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מכן הנה מספריך, הפירוש, תמחק אותי מהעולם הזה ותכרות את הנשמה שלי, תכרות אותה מהעולם הבא. אין אשמת משה, אף פעם לא הייתה גם. אם אתה לא מוכל להם. אין כזה דבר. ולמה הוא השתמש במילים מכן הנה? מכן הנה זה אותיות אני מנוח. או מכן מי נוח. אומר משה רבנו הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, צדיקים לא לעבור פה. צדיקים לא לעבור פה. תשבו. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יודע מי הייתי בגלגול הקודם, הייתי נוח, לא לקחתי אחריות, ויתרתי. הפעם אני לא מוותר, תמחק אותי, אל תמחק את עם ישראל. אתם זוכרים בגלגול הקודם מה הקדוש ברוך הוא אמר לנוח? אני מוחק את העולם, מוציא ממך עם חדש. נוח מה עשה? שתק. עכשיו בגלגול הבא מה עושה הקדוש ברוך הוא למשה? אני מוחק את עם ישראל, מוציא ממך עם חדש. מה משה אומר לו? אני על טעות לא חוזר פעמיים. ואני אגלה לכם סוד, חבר'ה, כולנו פה, כל מי שנמצא פה, מקובלים וגלים לנו, אנחנו בגלגול פה. באנו לפה לתקן. ואם הפעם אני אקח אחריות, מה יהיה איתנו? צריכים לקחת אחריות, לא מבטרים. ראית פח אשפה, ראית פח אשפה מלא בבית, קח אחריות, זרוק לפח, אל תחכה, אמא תגיד, חכום, תיקח, יוסי, בא לך להרים, אל תחכה. קח אחריות. תהיה איש אחראי. ראית בליל שבת, אמא, כולם יושבים, כלים מלאים, הכיור מלא בכלים. קום תשטפי כלים. קחי אחריות. הקדוש ברוך הוא מאוהב באנשים אחראים. באנשים שלוקחים אחריות, לכן השם אמר לאברהם, אבינו אברהם אוהבי, מאוהב בך. למה? אברהם אמר, אני לא אעשה את הטעות של נוח, אני איש כללי. למה מרן הרב עובדיה עליו השלום? זכותו תגן על כולנו, אמן. צדיק יסוד העולם, גדול הדור, שר התורה. תמיד הפטירה שלו מסתובבת סביב הפרשה של נוח ואברהם אבינו, מי שישים לב. תמיד. שמתם לב לזה? שנה אחרי שנה, תסתכלו. למה? כי מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, היה בדיוק הפוך ממה שנוח עשה. הוא היה משה רבנו. כל הזמן הסתכל קדימה, איך אני יכול לדאוג לדור? אתם יודעים שבגיל 16, חבר'ה, תקשיבו לסיפור, 16, הבן שלו הצדיק מספר, יש לאבא מחברת, יומן כזה שלא אישי. יש למישהו פה יומן? רק לבנות. פעם הרב היה אוהב לכתוב, היה כותב כל דבר. הוא כותב ביומן, בגיל 16, ילד בגיל 16, בגיל שלו היום, בדור שלנו, מה יש לו מחשבות בראש? תנה לי איזה אקסבוקס, תנה לי, אתה יודע, איזה משחק, תנה לי איזה כדור, תנה לי לבעוד מה, בקורה. הרב עובדיה הגיש עשרה, מה הוא חושב? הוא כותב, אנחנו פה בישיבת פורת יוסף בירושלים, כ-70 בני תורה. 70 תלמידי חכמים.
שמתי לב, הרב הוא כותב, שמתי לב שהחברים שלי הם לא יודעים כל כך לדרוש, הם תלמידי חכמים אבל הם לא יודעים לדבר מול קהל. דיברתי עם ראש הישיבה והחלטנו עם ראש הישיבה ביחד שכל יום, כל כמה ימים יעמוד אחד האברכים וידבר, ייתן הרצאה מול כל האברכים. למה הוא עשה את זה, אתם יודעים? שבעוד 10 שנים כל ה-70 אברכים האלה ידעו לדבר את התורה שיש להם במוח, ידעו להוציא אותה לקהל, ובעוד 10 שנים יזכו להחזיר בתשובה את כל עם ישראל. הוא לא אמר, אני הרב, אני יודע לדבר, אני יודע לכתוב, אני יודע הכל, כולם שישארו איפה שם, אני הגדול פה. לא! הוא חושב מה השם מבקש, מה השם רוצה. עוד מלאך בשמיים? לך תסתגר בחדר. אבל השם יש מלא מלאכים, אומר לך, אתה סופר. השם לא מחפש מלאכים, מלאכים יש בשמיים. לא, אני מה דוד, אז זהו, אני אצא החוצה לדבר עם הקהל, אני אצא לעזור לאחרים, אני אצא לקחת אחריות, זה לוקח לי מהאיש אינדיבידואל שלי וזה, תשמע, צריך אני להתפתח. הרב עובדיה אמר, יש צדיקים שנקראים, הרב עובדיה ככה אמר, מפחיד. צדיק פרווה, צדיק פרווה. מה זה צדיק פרווה? אם עכשיו אנחנו יושבים פה בבית כנסת וקר לנו, מה עושים כדי שלכולם יהיה חם? מדליק מזגן על מה? על חום. אבל יש אחד יושב בבית כנסת עם סוודר, הוא הגיע, אתה יודע, מסודר, עם הכובע, עם כל העניינים, הצעיף. הוא יושב ככה, מבסוט, תמיד חם לו. אז הוא אומר, אולי נדליק מזגן? הוא אומר, חבל על החשמל. מה חבל על זה? חם לו. חבל על החשמל, חם לו. אבל כולם כופים איתו! לא, אני חם. אומר הרב עובדיה, ככה הוא אומר, מרן הרב עובדיה, יש צדיקים שהם כל הזמן בחדר. מפחיד, אני אומר לכם, הוא אומר. אין נקראים צדיקי פרווה. למה? הם דואגים לעצמם. אומר הרב עובדיה, אל תהיה צדיק פרווה, תהיה איש כללי. הרב עובדיה כל הזמן נגד, הוא היה נותן דרשות, יודעים מה הוא עושה? הוא היה נוסע באוטובוס, באוטובוס, מעיר לעיר, מגיע לבתי כנסת, בא לגבי, תגיד לי, גבי, במלחה להריב, מי נותן פה דבר תורה? הרב עובדיה, ישמע לך ישראל פה, כולם תהילים, אין מי שנותן דבר תורה. הרב מציע, אני יכול להגיד דבר תורה? הוא אומר לו, כן. הרב עולה, כל המבוגרים בבית כנסת, מה הוא אומר להם? הוא בא עם דפים, מוכן. הוא משכנע אותם כמה כדאי להם לשים את הילדים שלהם בתלמוד תורה. ככה היה עובר מעיר לעיר. עם טפסים, רושם אנשים, את הילדים שלהם, בתלמוד תורה. איך הוא ועדה יצחק, בוא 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 לפה, תכתוב, במקום, תכתוב. ככה הוא עושה לילדים את תלמוד תורה. יש היום רשת בכל הארץ, שנקראת בני יוסף. מה זה בני יוסף? בכל עיר יש דבר כזה. רשת בני יוסף זה על שם הרב עובדיה יוסף. הוא פתח בתי מדרש, תלמודי תורה, של בנים, זה של בנות, בתי ספר של בנות, חרדיים! יש לו גם של קירוב, שזה מתחזקים יותר. אתה יודע, מתחזקים יותר מחילונים, הוא משהו מתקרב. לכולם הוא דאג. למה? איש כללי. איש כללי. לכן כשהיה לו פעם אחת, הייתה לו פעם אחת נסיעה לצפת, הוא היה בירושלים, יודעים שהרב היה מבוגר, אז איך הוא היה נוסע לצפת? איך הוא נוסעים לצפת? הליקופטר. הליקופטר. מטיסים אותו בהליקופטר, הוא כבר מבוגר וכולי, והוא יורד שם, נותן את הדרשה, חוזר. השמה שלו מספר, ראיתי את הרב, שהרב נראה לבן כזה, לא טוב, מתנשם כזה ככה, מתנשם, מבקש מים. אז הוא פנה אליו, אמר לו, הרב, מה קרה? אתה בסדר, הכל בסדר, מה קרה, מה קרה? אמר לו, הכל בסדר, הכל בסדר, תן לי קצת מים, זהו. הרב שותה מים, השמש קצת מפחד, אומר לו, הרב, תקשיב, אני לא נראה טוב. הכל בסדר, מתי ההליקופטר מגיע? טסים. קיצור, מטיסים אותו לצפת, הוא יורד שם, כנס ענק, מאות אנשים, אולי אלפים. הוא נותן דרשה. השמש אומר, אני רואה את הרב לא רגיל, נותן דרשה ומתאמץ. נשען על הסטנדר. סוף הדרשה, לא יודע, כולם רוצים לבוא לרב. השמש ראשון שבא לרב, הרב אומר לו, עכשיו קח אותי לבית חולים פה בצפת. איך קוראים לבית חולים בצפת? זיו, קח אותי עכשיו מיד. לוקחים את הרב לבית חולים, השמש מפחד, מה קרה? הוא מקח אותי עכשיו, עכשיו אני לא מרגיש טוב. לוקחים אותו לבית חולים, עושים לו בדיקות, אומרים לו, תקשיב טוב, כבוד הרב. אתה בערך לפני חצי שעה, בשעה האחרונה, שעה, שעה וחצי האחרונות, אתה עברת אירוע לב. השמש תפס את הידיים, תפס את הראש. אמר לו הרב, מה עשית? איך הגשת ככה בלב? אמרת כזה אירוע ואתה הולך לשיעור תורה? רציני, הרב, מה זה? אתם יודעים מה הרב אמר לו? ככה הרב ענה לו.
אמר לו הרב, איך אני יכול לאכזב מאות אנשים שמחכים לשיעור שלי? מה אכפת לך? אתה לא בריא, אתה מרגיש לא טוב, יאללה, מה זה? מה זה לא אכפת לי? אני יכול לאכזב כל כך הרבה אנשים, איך אני יכול לעשות דבר כזה? פעם אחת היה איזה יהודי חשב בקשתו עם הרב, והבן שלו כבר בעצם ומשהו לא הלך לו בישיבה, ראש הישיבה אמר לו, תלך, אתה לא מתאים, תעוף, כאילו עיף אותו משהו, אתה לא מתאים, חפש ישיבה אחרת, קצת פחות בשבילך. אז הוא לא רצה, כי כל החברים היו שם, היה מבועס, לא חיפש ישיבה אחרת. בקיצור, נכנס, התחיל לעבוד במסעית זבל. זה העבודה, הוא במסעית, אתה יודע, יש את זה שמרים. אבא זה הלך למרן, אמר לו, תשמע, כבוד הרב, הבן שלי עזב את הישיבה, התחיל לעבוד, מה לעבוד, לא יודע מה לעשות. אמר לו, למה? אמר לו, שהוא לא עיף אותו. הוא לא רוצה ישיבות אחרות, רק את הישיבה הזאת. אומר לו, אבא צלצל עכשיו לבן שלך, תביא אותו לפה. האבא מצלצל לבן, אמר לו, תגיע מיד, מרן רוצה אותך. הבן קיבל שוק, מרן, אמר לו, כן. ההוא תוך כדי העבודה הבריז להם, עם המסעית, הגיע לרב עם המסעית, נכנס שם בחוץ, וירד. הרב אומר לו, למה אתה לא רוצה ישיבה ללכת? מה קרה לך? אתה לעבוד. אומר לו, הרב, תשמע, ככה וככה, עיף אותי הראש ישיבה, וזה, אבל נתן לו כמה סתירות, מכירים כמה כפות, ראיין אותו, ואמר לו, תשמע, טוב, תתקשר עכשיו לרב שלך. אני מוכן ללכת לדבר איתו. אומר לו, הרב, אתה לציני? אומר לו, עכשיו אני עוזב הכל, אני אדבר איתו. הבחור מצטט לרב לשמש, יותר נכון, מגיעים לשמש לרב, אומרים לראש ישיבה, הרב עובדיה עוד רבע שעה בערך נסיעה מפה לשם, מגיע אליך, חכה לו בחוץ, הרב רוצה שתחכה לו בחוץ. הראש ישיבה שומע, מרן מגיע אליו, מה זה חכה? הוא באותו שנייה, חיכה בחוץ. ואז השמש אומר לרב, טוב הרב, להניע את האוטו? להניע את הרכב? הרב אומר לו, לא, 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 אני נוסע עם הבחור, עם חיים. עכשיו חיים, עם איזה רכב הוא בא? מסעית זבל. אז הוא חיים אומר לו, שמע רב, אני בלי רכב. הוא אומר לו, אז איך באת? הוא אומר לו, אני מסעית. אמר לו, אני אבוא איתך במסעית. הוא אומר לו, הרב, לא. זה לא איזה בריגה, אתה יודע, משהו במבול, משהו. זה מסעית זבל, הרב. עכשיו הרב, אתה יודע, קדימה, עניינים. אמר לו, מסעית זבל, מסעית זבל, מה קרה? עלה איתו! זה המסעית, אחי, מה זה, אתה יודע? איזה צדיק הרב, הלך איתו! וסיפר לי כאן אחד האחים את הסיפור הזה, ראה אותו באחד הספרים, מעלני מלך, משהו כזה. הרב מגיע, חכה לו ראש ישיבה שם למטה, ראש ישיבה, אתה יודע, חכה לזה ב-NW, אתה יודע, איזה X6, משהו, איזה משהו, אתה יודע, איזה צמיגים, עניינים. פתאום הוא רואה את הרב, יורד, אתה יודע, מהמסעית. אמר לו, מה זה? אמר לו, מה זה? למה אהבת את חיים? אז הוא אמר לו, תשמע, רב, לא מתאים לו פה, כך וכך. אמר לו, הרב עובדיה, מרן הרב עובדיה עליו שלום, אם אני באתי לפה עם מסעית כזאת, אתה יכול לקבל את הנער הזה, את הבחור הזה, לישיבה בחזרה. הרב, מה זה התבטל? נפל לו לרגליים, נשק לו את הידיים. הרב עובדיה עליו השלום בגיל 12, חבר'ה, 12! יש לו מחברת ששם הוא כתב חידושים, ילד בן 12. אחרי החידושים שלו, אתם יודעים מה הוא חותם למטה? מה הוא היה חותם? מרן. הראשון לציון, רבה הראשי של ישראל, בגיל 12. איך הוא כתב כזה דבר? הוא ידע, אם אני אשאף, אם אני אתאמץ, אם אני אתרח, בשיתוף סייעתא דשמיא של הקדוש ברוך הוא, אני אגיע להיות מרן הרב עובדיה. אני אהיה הראשון לציון. הוא האמין בעצמו! זה מה שאין לנו, זה מה שחסר לנו. אם אנחנו נאמין בעצמנו, אנחנו נגיע רחוק, אבל אם תמיד נגיד, לא, אני לא יכול לשמור שבת, אני איפה, אני מתחתן בהפרדה, אני עם התורה, מה יהיה, מי אני? זה מה שאין לנו. אבל אם אתה תגיד, אני יכול, אני אצליח. לכן חז"ל, מה אומרים לנו? לעולם יראה אדם עצמו. כאילו כל העולם כולו, חצי הוא חייב, חצי הוא זכאי. עכשיו אדם צריך להסתכל לפני שהוא מקיים מצווה, או חס ושלום חושב על העבירה. תסתכל על העולם, אומרים חז"ל. יש כף מאזניים, תסתכלי גברת. צד ימין, כל הזכויות שלה, ושל כל העולם. צד שמאל, העבירות שלך ושל כל העולם. וזה נמצא בדיוק חצי חצי. אם אתה מקיים מצווה, מה אתה עושה לעולם? מכריע אותו למה? לזכות. אז לפני שאתה יודע שהשעון מעורר אותך בבוקר, אתה אומר לעצמך עוד 10 דקות. אתה בא ללחוץ. תזכר עכשיו במאזניים. שאם אתה קם לתפילה, אתה מכריע את כל העולם כולו לזכות.
אתם מבינים מה זה, איך אתה... למה אתה לא הולך להסתכל על זה ככה? כי רבותינו הקדושים רוצים לומר לך, תיקח אחריות. אם אין אני לי, מי לי? מי ייתן לך? מי יעזור לך? אם לא, היום תקום ותגידי, זהו, אני לוקח את האחריות. היום כל אחד יכול לקחת פה אחריות. יש אנשים עם טלפונים, יש וואטסאפ, תפתח קבוצה של סרטונים של רבנים. זכה את החברים שלך. אשתך לא בכיוון, שלח לה איזה סרטון אמונה, חיזוק, משהו, השם אוהב אותך, חיזרת, טה-טה-טה. תתחיל להזיז דברים, אתה איש עשייה, תקים בית כנסת, תקים בית מדרש, תתחיל לזוז! אשר ברא את כל העולם הזה לעשות! אשר ברא אלוהים לעשות! קום תעשה! לא המדרש עיקר, אלא המעשה. אתם יודעים, רבי נחמן ברסלב, אתם אוהבים אותו? כן. יופי. רבי נחמן ברסלב פעם אחת נתן שיעור, שיעור, על אמונה. אתה יודע מה זה שיעור על אמונה, רבי נחמן אחי? תוך כדי השיעור אתה רואה פתאום גודלות חפירות, אתה לא שומע? הרב נותן לך שיעור על אמונה, אתה אהב, אתה לא פה! ורבי נתן מספר, אני נמצא בשיעור. הרב נותן שיעור באמונה ואומר, ככה הוא אומר, מי שאין לו אמונה, יזדקק לעבודות קשות. יהיה לו קשה בחיים. למה אני, זה זיווג, למה השם נותן לי בעל, למה קשה לי בעלי, למה בעלי לא עוזר לי, למה חמותי לא אוהבת אותי, למה הקלה שלי ככה מתנהגת אליי, לא מכבדת, ולמה ולמה, כל הזמן הוא יחיה בלמה. אומר רבי נחמן, מי שאין לו אמונה, יזדקק לעבודות קשות. תמיד מלחמות. איפה הקפקפים? למה לכל את הקפקפים? מה קרה? כל הקפקפים לקחו לך אותם, מה קרה? הם מתחבאו אותך מתחת המיטה, אתה לא רואה? עיניים להם ולא יודעים. רבי נתן אומר, הוא מדבר על אמונה, ואני הוא מסתכל כל השיעור. הוא מסתכל על רבי נתן. עכשיו מי שקצת קורא בספרים, טיפ טיפה, אני לא קורא הרבה, אבל טיפ טיפה. אני לא יודע שהשם ינחם מה שנקרא יותר. בליקוטי הלכות, הוא מבין שהבן אדם הזה שכתב את הספר, זה לא בן אדם. קודם כל, זה איש אלוקים. זה מלאך. שכל התורה כולה מונחת אותו בכיס. הוא מתחיל איתך מההלכה פשוטה כביכול, הלכה. ומההלכה יורד איתך לדרש, זוהר, קבלה, יורד איתך למיתות, עבודת השם, קו זכות, ענווה, שלום. אתה לא מבין מה הוא רוצה ממך. אתה צריך מישהו שיסביר לך מה הוא קודם, כן? את האמת? איך הוא למד את כל החומר הזה, אני לא יודע. הוא כתב את זה גם, זה בכלל מפליא. רבי נחמן מסתכל עליו, והוא אומר לו, מי שאין לו אמונה, יזדקק לעבודות קשות. אומר רבי נתן, תקשיבו מה אומר. אומר רבי נתן, עמדתי לפניו כמשתומם, ומחשבותיי היו טמאים בעניין הזה, כי היה נדמה לי שיש לי אמונה קצת. רבי נתן, חבר'ה, חשבתי, אתה יודע, אני קצת מאמין. למה הרב מסתכל עליי בצורה כזאת? רבי נחמן שיסתכל עליו, הוא קלט מה הוא חושב. שיש לי אמונה, למה אתה מסתכל עליי? קלט אותו. אמר לו רבי נחמן, תשמעו, הוא אומר, אמר בלשון גערה קצת. גערת. מה אמר לו? תקשיבו מה אמר לו. יש לך אמונה! בשם. אין לך אמונה בעצמך. למי אתה אומר את זה? לגדול הדור אתה אומר את זה? כן, אומר לו רבי נחמן. אם היה לך אמונה יותר בעצמך, הליקוטי הלכות היית כותב כפול. מה? כן. יש לך אמונה, ככה רבי נתן מספר, רבי נתן מספר את זה. הוא אמר לי שאין לי אמונה בעצמי. למה? כי רבי נחמן יודע שזה הבעיה הגדולה ביותר שלנו, חבר'ה. אנחנו לא מאמינים בעצמנו. אני אביא את השלום בית, לא בעלי. אני אעשה את השלום בית. ככה יש לך להביא את זה לעצמי. בעלי, אני אקח את האחריות. אם אתה לא תיקח אחריות, אף אחד לא ייקח אחריות, אחי. ויקבע לי פה בדרכי השם. אני אעשה. אתם יודעים שנוח, אחרי בטבע, הוא שכח להאכיל. את מי הוא שכח להאכיל, אתם יודעים? חזק. האריה, שכחו להאכיל אותו בזמן. אז שנוח, מסכן, שכח להאכיל אותו. בא, אריה, נתן לו ביס ברגל. אתה יודע מה זה ביס מהאריה, אחי? עשה עליו שהקוניה בדברו, מפחיד. עשה אותו צולע כל חייו. נוח היה צולע מסכן. למה אריה נשך אותו? האריה אמר לו, במילים שלנו, כן? כמה מהחיות הטמאות היו בתוך התיבה, מי יודע?
זו. זכר ונקבה. אריה ולביה. חמור ואתון. מהבהמות הטמאות שניים. זו. מהבהמות הטהורות? שבע זכרים, שבע נקבות. זאת אומרת, 14 בעצם, מה זה שבע? זוגות, שבע זוגות. אז האריה, למה אתה לא ביס? אמר לו האריה, אם אני לא הייתי אוכל והייתי מת, לא היו עוד אריות בעולם. אין אריה אחר בעולם, רק אני. ככה כל אדם צריך לומר, אם אני לא אעשה, אף אחד לא יעשה. אתה רואה בבית, מיטה לא מסודרת, תסדר אותה, מה קרה? ראית לשלוח על הרצפה, קום תסדר. ראית כביסה על הרצפה, באת לבית, אשתך לא בבית. ראית אשתך, קשה לה קצת, קום, פריזוזי, תרדי, שבי, אני אקלח את הילד, תיקח אותו, תקלח, מה קרה? תזוז! אתה תתחיל לפעול, הקדוש ברוך הוא שאתה איש כללי, הוא ייתן לך ברכה גדולה במעשה עליך. כי השם נמצא עם אנשים שהם אנשי ציבור, אנשים כלליים. אז יש אחד שקיבל כוחות, תאם את זה יחידים, לא כל אחד קיבל כזה. בודדים, כמו מרן הרב עובדיה, כוח עולמי. עולמי. ויש כאלה כוח שכונתי, רב שכונה, יש רב קהילה, יש אדם שמתחזק כולי הרב בבית. יש אחד שלו כוח בממון. קום בכנסת, תבנה, תעשה. תעשה פעולות. חבר'ה, ימי שנותנו בהם 70 שנה, ואם נקבורות, 80 שנה, אין זמן, אין זמן. אתם יודעים שנוח היה בטבעה, אחרי שהסתיים המבול, נוח רצה לדעת אם קלו המים, נגמרו המים, התייבשו. את מי הוא שלח? את העורב. את העורב. העורב הלך או לא הלך? לא העורב לא הלך. מה העורב עשה? חזר. סיבובים מסביב למה? לטבע. היה פעם אחד כזה, עשה סיבוב מסביב לו, כי קרה שם שוטר בצד. אז הוא הסתכל על השוטר, אמר לו, שוטר איך אני נוהג? אמר לו, שוטר, אתה נוהג יפה מהאוצר. הוא עשה עוד סיבוב, חזר לשוטר, אמר לו, שוטר, ואמא שלך אני נוהג. אמר לו, אמרתי לך, אתה נוהג יפה מהאוצר. עשה עוד סיבוב, פתק את החלון בפוז, אמר לו, באוסול, באוסול, שוטר, באוסול. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, איך אני נוהג? אמר לו, אני אמרתי לך שאתה נוהג יפה מאוד. אמר לו, אז למה לא נותנים לי רישיון? העורב ישראל בגלל הטבע לא רוצה ללכת. אומר לו, נוח, לך! אומר לו, העורב לא רוצה ללכת. שרף פקודה. אומר לו, נוח, למה אתה לא רוצה ללכת? תקשיבו מה הדו-שיח שהיה ביניהם. כי הוא חשב שהוא... רגע. אתה התחתן עם העורב? אמר העורב לנוח, תדע לך שרבך שונא אותי, הכוונה לבורא עולם, שהוא שונא את העורב, וגם אתה שונא אותי. אומר לו, למה אתה אומר ככה? אומר לו, רבך שונא אותי כי מהבהמות הטהורות, מהחיות, מהעופות, מהאויבים, שבעה שבעה. מהטמאים האויבים, זוג, אחד אחד. אז אני טמא, שונא אותי! וגם אתה שונא אותי. כי עכשיו אתה שלחת אותי ללכת לבדוק עם קלום בכל העולם. אם פוגע בי שר צינה או שר חמה, אני מת. והלא העולם לא יהיה חסר ואת הבריאה שנקראת עורב. הרי אם העורב ימות בדרך, מה קורה? אין עורבים בעולם, יש רק עורבת, נגמר הסיפור שלו, אבל תבות. אומר איש לקיש במדרש, תשובה ניצחת, ענה העורב לנוח. אין מה לענות על זה. שואלים רבותינו, מה היה מוסר? באמת למה נוח שלח אותו? מה נוח? לא יודע את זה שאולי ימות? אתם יודעים למה נוח לא שלח אותו? לא אכפת לו מזה? תקשיבו טוב. עונה נוח לעורב. אמר לו נוח, מה צורך העולם בך? לא לאכילה ולא לקורבן. מה אתה מועיל? אתה לא אוכלים אותך ואתה לא קורבן. תצא, תמות, לא תמות, זה לא מעניין אף אחד. אם אתה לא משהו בעולם, אם אתה לא מועיל, אם אתה לא פעיל, אז מה אתה עושה? מה אתה עושה פה רבנו? קום, תתחיל לזוז. אם אתה תיקח אחריות, אני אשלם לך כזה שכר עצום שאתה לא חולם. אתם יודעים כשנוח יצא מהתיבה הרי, הוא השתכר. הוא שתה יין. לא כתוב זה קו במזרח, אבל אין, לא יודע. הוא שתה יין. והוא השתכר. ומסכן, הוא לא שם לב לכל הבגדים שלו, הוא מסכן, מתפשט, כאילו מה שנקרא היה ערום. חוץ מכבודו, בלי בגדים. והוא שלחה אבירדה. מי ראה אותו? הבן שלו חם. חם ראה אותו, טוב, אני אקצר בסיפור הזה, חם הלך לאחים שלו, לשם ויפת, אמר לו עד שלו, זה להיזמן אבא ערום ברחוב. למרות שאין אנשים, כן?
אז שם ואפת הגיעו מיד, הלכו אחורנית כדי לא להיפגש, לא לראות, לא צנות, אבא. וכתוב בפסוק, ויקח שם ואפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, והלכו אחורנית ויחסו את ערוות אביהם. שימו לב. עוד פעם אני חוזר לפסוק, לפחות להתחלה של הפסוק, תגידו לי מה אתם מבינים פה שיש פה. משהו לא מובן! מה לא מובן פה? תראו את הפסוק. אומר הפסוק, ויקח שם ויפת את השמלה. ויקח. מה? ויקח, למה? היה צריך להיות כתוב ויקחו. אופה. זק, אה? איך קוראים לך? נוראי מאיר. נוראי, שתזכה גדול בתורה. נוראי מאיר. השם רבי מאיר, אה? כתוב בפסוק, ויקח שם ויפת. מה זה ויקח שם ויפת? מה צריך להיות כתוב? מה זה ויקח? אומר רש"י הקדוש, מה זה ויקח? לא כתוב כאן ויקחו אלא ויקח, למה? לימד על שם שנתאמץ במצווה יותר מיפת. מה הפירוש יותר מיפת? שניהם הרימו את השמיכה. כמה זה להרים שמיכה? זה כמה זה שוקל שמיכה? שטויות, נכון? רק מי הרים אותה ראשון? שם אמר לאח שלו יפת, בוא אחי בוא נרים, כי הוא הרים ראשון. יפת שם את היד צד שני, באו חיסו את ערוות אביהם. נו, אז מה, בגלל זה כתוב ויקח? כתוב לנצח נצחים בתורה שלנו, חבר'ה. אי אפשר למחוק את זה. ויקח שם. וגם יפת מעזר לו. בגלל ששם לקח אחריות שנייה אחת לפני יפת. רש"י אומר, טוב, מה השכר של זה לבין זה? מה ההבדל ביניהם בשכר שקיבלו? שניהם עשו אותה מצווה. אבל אחד מהם שנייה לפני כן הלך לקח אחריות. אומר רש"י הקדוש, לכך זכו בנם של שם לטלית של ציצית. כל יהודי שהולך עם ציצית, אתם יודעים כמה מצוות זה כל שנייה ביום? 613 מצוות כל שנייה ביום. כל השכר הזה למי הולך? מי הראשון שקיבל את זה? שם. כל היהודים בעולם שהולכים עם ציצית, כל שנייה, 613 מצוות, זה נזקף לזכותו של מי? שם. של שם. אתם מבינים איזה מצווה, איזה שכר? מאז אברהם אבינו עוד ציצית, ציצית, כבר מתן תורה זה כבר היה ציצית. כתוב בתורה, מצווה ציצית. כל הזכויות האלה לשם. יפת מה קיבל? אומרים חז"ל דבר פלא. יפת זה הגויים, שם זה היהודים. יצאו משם אחר כך, זה זרע היהודים. יפת זה הגויים, יפת אלוהים ליפת. וישכון בעולה שם. יפת, במלחמת גוג ומגוג, באחרית הימים, הגויים יבואו, חלקם זה מיפת. הם ימותו, הם יהיו זרוקים על הרצפה. אומר הקדוש ברוך הוא ליפת, בזכות זה שכיסית את אביך, הגופות של הילדים שלך לא יהיו זרוקות ברחובות. אני אדאג שהאדמה תכסה אותם. אתם תזכו לגבורה, ריבונו של עולם. אלה קיבלו שכר, שם מיד. אלה עוד 4,000 שנה שכר באחרית הימים. מה, 4,000 שנה, הפרש? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה התאמצת ולקחת אחריות שנייה לפני החבר שלך, השכר שלך בשמיים הבדל 4,000 שנה. התאמצת, עשית צעד יותר מהחבר שלך לבית כנסת, זה שכר 4,000 שנה פור. לקחת על עצמך למחוק תמונות או לשים צניעות לפני החברה שלך, עד היום לקחתי אתמול, או אישית, סליחה מחר. את לקחת אתמול, היא היום. מה קורה בשמיים? זה שכר לא 4,000 שנה. 20,000 שנה, פה. שמרת היום, מהיום את הברית, לא ממחר, מהיום. מהיום, השכר שלך בינך לבין החבר שלך זה 10,000 שנה. מה זה הרב? מה זה מה זה? כתוב פה. אני הייתי שבוע שעבר בשיעור בתל אביב. יצאתי מהשיעור, בא איזה בחור בן 16, יהודי צדיק שמגיע למלא שיעורים, והיום ברוך השם, ברוך השם בישיבה, צדיק. ילדים רגילים בישיבה. הוא לומד בבית ספר, הוא היה לומד בבית ספר במודיעין. הוא הביא את אחת הבחורות מהכיתה שלו, שהיא מאוד מתחזקת, והיא, גם בת 16, קוראים לה רעות. הוא הביא אותה לכיוונאות, אמר לי, רק ואיך את הרב עם מוסרת נפש. היא קיבלה בשיעור שלך עכשיו 30 יום צניעות. עכשיו, היא צנועה, תצא את הכל. 30 יום צניעות, זה בת 16. באתי לברך אותה. היא אומרת לי, הרב, אתה לא יודע איזה מלחמות אני עוברת. ואז היא מספרת, היא אומרת לי, הרב, אני לומדת בבית ספר, יש תורה, תחשוב אנטי תורה.
אמר לי את השם, זה רשת כנראה, לא יודע מה, ברנקו ויס, ברנקו ויס, משהו כזה. זה בורק אז משהו כזה. המורה לתנך! אין מורה לתנך, יש מורה לתנך. אתה אומר, אתה יודע מי זאת המורה לתנך שלנו? חוץ מכבוד המקום, מכבודכם. גופייה בכל הקעקועים. שיביתי השם לנגדי תמיד. קעקוע של נחש, קוברה מפה, אני מסתובב את האנשים כולך, שדים. היא מעבירה להם שיעור! זקנים הבחורים שם שומעים תנ"ך. והיא אומרת, אני מגיע למצוות, דוגמה. שמור את יום השבת לקודשו, משהו כזה. לא, לא חובה. סתם כתוב פה, זה רק לי, אתה יודע. עכשיו, לפעמים היא חולקת על רש"י גם. אני לא מבין איך רש"י כתב את זה, כאילו, לא? חבר'ה, לא, לא, צריך לחלוק על הדבר הזה, לא? תגיד לי, תגיד! רש"י לפני שהוא התחיל לפרש את התורה, הוא צם 613 ימים! הוא היה טועם בלילה משהו, ביום היה לא אוכל כלום. צם ביום, אוכל בלילה. מה את באה לי, אכלת עכשיו קרם שנית בבית? באים לגופיה אחרי שתזם בעיה, עם מתקות. את באה לחלוק פה על רש"י? היא אומרת לי, הילדה הזאת, כבוד הרב, אני אומר לה, רגע, רגע, רגע. אם זה הבית ספר, איך אתה לא קיבלת 30 יום חצאית? אמרה לי, אני אעבור להם עם החצאית לבית ספר על אפם וחמתם. ילדה בת 16. היא אומרת לי, הרב, אני לפני כמה זמן באתי עם חצאית לבית ספר, חשבו שנפלתי מהירח. אמרתי לה, אני מתחנן אלייך, לא יודע מי את, לא יודע, תברכי אותי, שניר בן מרסי. שניר, מה קרה לה? די, לא, תגיד. מה קרה לה? הוא אומר, אמרתי לה, אמרתי לה שאת צדיקה, היא לא מאמינה לי, כבוד הרב, טוב שאמרת לה את זה. אני אומר, תברכי אותי, לא צוחק. אתה אברהם אבינו אצלם בבית ספר. אתמול אני אספר את הסיפור הזה. איפה היינו אתמול? אור יהודה שלשום. שלשום באור יהודה. אני אספר להם את זה, היא בקהל. היא הייתה בקהל, היא באה לשיעור, כאילו, בשבוע שעבר תל אביב, כל הסיפור, היא באה לקהל, היא הייתה באור יהודה. אני אומר להם, זאתי, הנה היא פה, תלכו לכפיים, הלכו לכפיים, ואז אני אומר להם, זאתי עכשיו תבוא לבית ספר עם חצאית. מה, מתוך ה-200 אנשים בבית ספר, חברים, חברות, לא יודע מה, לא תבוא איזה אחת בכיתה, תגיד לה, תגידי לי, רעות, מה קרה לך? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? בואי תראי מה זה הדבר הזה. קחי סרטון. שלח לה סרטון. בסדר? הילדה הזאת לא תתחזק. או שתגיד, טוב, בוא, בוא נשמע, מה זה, מי זה? בוא נראה, בוא. תשאל לו, עכשיו תוך כדי שאתם אומרים לו את זה, הרב, אתה לא מאמין שככה יהיה טוב לצועק את זה. היום בבית ספר מישהי ביקשה ממני הפרדה, תחי להתפלל אחרי שראתה אותי עם חצאית. מול כל האנשים היא אומרת את זה. אמרתי להם, תראו, בבקשה. זאתי אברהם אבינו, מגיע לבית ספר ככה. אתמול הייתי בשיעור בהרצליה, באו לי כמה בחורים, שלושה בחורים. לקחו ציצית, הם באים לי באוזן, ראיתי אותם לבנים, ציד. אמרתי לו, אחי, אני מקבל עליך, אל תשים אותם, מה קרה לכם? לא להתפעלף, מה הייתי לך? אמרתי לו, אתה לא יודע מה אני לא יודע מה לעשות, שבחור בן 16, אתה יודע, ילד, אני אומר, בחור מ-16, זה ההורים של ההורים, כן? הוא לחוץ. אמרתי לו, מה קרה? אמרתי לו, אני לא יודע איך לבוא עם זה הביתה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? כנס עם הציציות, תרקוד בבית, מה זה? איזה תרקוד, הרב, אני לא יודע מה לעשות, ביקשת עכשיו שבועיים, איך אני אחפש את זה? אני לא מנסה להתחפש, תחפש, מה בא? אמר לי, לא, אני אמא שלי, תראה, זה מוכר עליי. שלושה בחורים, אחד אחרי השני, אחד התקשר אליי אחר כך. אמר לי, הרב, שמע, לא יודע מה לעשות עם הציצית. אמרתי לו, מה הבעיה? שים בפנים מפתח את הבורא. אמר לי, אבל איך אני אחפש? גם הוא פה בא לך. ההורים שלי בשביל להגיד להם, להגיד להם שאם הייתי בא לשיעור תורה, שאני הולך לשיעור תורה, לא היו נותנים לי. אתה יודע מה אמרתי לאמא שלי? אמא, אני הולך ללמוד במבחן. אמר לו, לך כפר, לך תלמד. הוא אומר לי, באתי לשיעור. עוד יצאתי עם ציצית. זה חטא על פשע אצל אמא שלי, לא מבין. אחים יקרים, אנחנו צריכים להיות אנשים אחראיים, כלליים, ולא לוותר. תאמין בעצמך. אתה יכול, בטח שאת יכולה. מה זה לא יכולה? למה אני לא יכולה? אתמול אמרתי לבנות, מי יכולה לקבל עצמה? חוק את התמונות הלא צנועות באינסטגרם. כמה לי זה בחורה? אמרה לי הרב, מכילה זה קיצוני. קיצוני? למחוק תמונות נוצות של בת ישראל עם זה קיצוני? היא אמרה לי, טוב, אני מוכנה רק אחת. אמרתי לה, איך את חוזרת בזמן בתוך כדי דיבור? אמרתי לה, זה אומר שאת נגועה. לא אחת, חמש אמרתי לה. כנגד חמישה חומשי תורה. אמר לי, אני מסכימה. מה זה קיצוני? להיות בן של מלך מלכי המלכים כמו שהשם, כמו שהספר אומר, זה קיצוני.
חבר'ה, היום אני אומר לכם, ללמוד תורה ולבוא לשיעורי תורה, זה לא בשביל להיות תלמיד חכם, זה בשביל להיות בן אדם. בואו נהיה בני אדם. מי מהגברים פה, היהודים הקדושים פה, אין לו ציצית על הגוף שלו, והוא מסתובב פה בעולם, הבן של המלך, ואין לו את הגלימה של בורא העולם. כל רגע 613 מצוות, אני נותן לו עכשיו ציצית. אין לו פה ואין לו בבית. אני נותן לו ציצית מתנה, שיכנס איתה בריקודים היום הביתה. כן. ורוצה לשים אותה 30 יום עליו. עכשיו, אתה בטוח? כן. מגיע לו מחיאות כפיים. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים. איזה צדיקים, איי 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 איי. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך, שזיכית אותנו לשים ציצית. תודה רבה לך, לא שומע. לשים ציצית. מי עוד רוצה? אני. יש לך ציצית? מי שאין לו. מי אין לו ורוצה? לא, לא. מה, נכון? תשים עכשיו. שים, יאללה, צמח את הקל. וואי, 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 איזה רובות. תראה את הפנים של הבן אדם, איזה פנס. אין את האהבה בעולם שתתן לך אור כזה, להבדיל. כואב, כואב. אין. אמן! או, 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 איזה צדיק, איזה צדיק. מי שבערך אבותינו הקדושים יברך את כל היהודים היקרים שלקחו על עצמם ציצית שהקדוש ברוך הוא יצור לכם זרות טובות. אמן! שתקח לכם מוצרו הטוב. אמן! תזכו לשפע ברכה והצלחה. אמן! בכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו. אמן! אין רצון לומר? אמן! אמן! תסתכלו רגע לפה, הבנות הצדיקות שנמצאות פה בבית כנסת. מי שלא מתפללת כל יום בלי נדר, תקבל על עצמה תפילת 18 או שחית או מנחה ערבית. ספרדיות חייבות בתפילה אחת היום. שחית, מנחה ערבית, תחליט איזה שהיא רוצה, תפילת 18 אחת, 5 דקות, ובבוקר ברכות השחר, שזה עוד 2 דקות. בלילה לפני שהיא ישנה, קריאת שמע על המיטה, ככה שכל היום עטוף במצוות. 30 יום בלי נדר, נותן לה סידור, נכונות? תן להם לעשות את זה. רבנו שם בכל גדול ושוב רשום ברוך הרמטכ"ל. רבנו שם בכל גדול ושוב. יש בנות בחוץ שרוצות? בחוץ יש? כן, יש פה, יש פה. אוי, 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 ככה זה שהשם ישמח את הבנות, שיש הרבה בנות שרוצות להתנהג עם מספיק סידורים, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי למפעל של סידורים לחלק לאנשים. רק לתת, רוצים לתת. אריאן, רק לתת. טוב, עכשיו אני רוצה לחלק לכם משהו, מי שנשאר פה זכה. תקשיבו טוב. אני רוצה לזכות פה את הקהל הקדוש. אתם יודעים שיהיה, איזה דבר יכול להביא לרחמים הכי גדולים על עם ישראל, אתם יודעים מה? תהילים. תהילים. שקעת לפני או לא? איזה צדיק אתה. הנה, הנה, תראו מה זה. מי יכול להביא לנו רחמים? דוד המלך. דוד מלך ישראל, חייך ים. יש לי פה סיכון של דוד המלך קצר לארבע דקות קריאה בערך. בערך. אני רוצה לזכות פה את הצדיקים והצדיקות שבאו לפעם ישראל הקדושים. אדם יכול לשים אצלו את זה בתפילין. אישה יכולה לשים את זה בתיק של לואיס ויטון. כל אחד יכול לשים את זה אצלו באוטו. תסתכלו, ארבע דקות תהילים, דקה, שמע. ממחר אנחנו מתחילים 30 יום קריאת תהילים של אותו סיכון. אתה לוקח את זה מתנה לבית, שם את זה אצלך,
כל יום קורא את זה ממחר. הרב, היא רוצה, הרב. מי רוצה? רגע, לא מים, שנייה. סתם, סתם, תן לך, תן לך. מי רוצה להיות שותף שלנו לסיים תהילים כל יום ב-30 יום האלה בעזרת השם? להרים את הידיים, לא לפחד. תהילים 4 דקות. ולכוון שהשם ירחם ישלח לנו גאולה ורחמים. אמן. וכן כל הרווקים והרווקים, זיווגים הגונים. אמן. כל הנישואים לשלום בית אמיתי. אמן. פרנסה ושפע. אמן. כל אשר תפנו תצליחו, אמן. אמן. דוד מתחלק לדברים ולא אמן. יש לנו עוד, נכון? מגיע לדוד מתחלק לבן, כן, מגיע לדוד. מי רמיה, מי רמיה, מי רמיה. תעביר לבנות פה, תעביר חצי, תן לי לבנות את זה, תעביר את זה. יופי, אתם איתי? קיבלתם עוד. יש פה חבילה שמעבירים פה עוד. הנה, הנה, יודע, אני חושב. יופי. תעביר, יופי, קיבל? מי לא קיבל ירים את היד? שם, אתה יודע, את החבילה יחלקו הבנות? פה הגברים הצדיקים? יש בבנות בסוף, מאחורה. נשים שלא קיבלו? דוד, תעביר שיעבירו על הקבוצה של אנשים מאחורה ואתה פה עם הדברים. תראה, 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 תראה. יופי, אתם איתי? תסתכלו עליי עוד מתנה בעזרת השם, תסתכלו עליי. תסתכלו עליי, הנה, תראו איזה יופי. אני הולך לתת לכם ספר. איזה ספר זה, מה? תורמת הדבורה. מי שקורא את הספר הזה, הוא לא נהיה בן אדם, הוא הופך להיות מלאך. מלאך אתה נהיה. פה אתה מבין מה זה בורא עולם. איך השם מתנהג איתנו. זה ספר שרב חיים מצאנז כתב, ככה הוא אומר, שמי שלא עליכם חולה במחלה אפילו, ויהיה רגיל בקריאת ספר תומר דבורה של רבי משה קורדובר והרמ"ק, זכותו תגן על כולנו, שהיה גדול המקובלים בצפת עד שהגיע הארי הקדוש, כשהוא נפטר, הארי הקדוש אמר הוא נפטר דיחת. זה לא בן אדם רגיל שכתב את הספר, כן? אני רוצה לחלק את זה, תראו זה קטן. זה לימוד כל יום, עמוד אחד. אתם רואים? עמוד. כן, תוכל לחבר, אני אשפוס. זה גם לבנות וגם לגברים, במיוחד לגברים שלא לומדים תורה. מי פה מהצדיקים או הצדיקות רוצה? תראו מי קטן. עכשיו זה, בוא תעזור את אבי. תן להם פה חבילה, יחלקו. יופי, ירדן כאן חבילה. חבילה לבחוץ. הנה, עכשיו הוא מעביר, תביא להתעסק בבחורים, ולא תעביר כולם. אין בעיה, תביא לי. תעזור לי, נמצא. אתם רוצות? תן להם שם, קדימה. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת מצווה גדולה להיות בשמחת המצווה גדולה להיות בשמחת המצווה. מי שנשאר פה זרח לי, דוד, מה לכם? בלו. כולם קיבלו? תומר דבורה. סידור או שמה? נכון לי רצתה? תן לשם. אחי, יש... אני רוצה עכשיו בעין הזה, שתי קבלות אחרונות בעזרת השם בעין הזה. אפשר ספר מי מהדברים פה הצדיקים? לא מניח כל יום פילים, מניח, אבל לא תמיד. יקפה על עצמו עם שעון מעורר ב-30 יום הקרובים, מחר בבוקר, להתאמץ מאוד להניח פילים. הנה מגיע לו פחיות כפיים מהצדיק הזה. הנה, הנה. השיר חמאס אותך.
אופי, שהקדוש ברוך הוא זה טוב, זה לכל הבמות הטובות בתורה. כן, השם בגדול. אמן. השם ישמור אותך איפה שתלך. אמן. מי עוד מהגברים? פילין, מה השם? אריאל. איך? אריאל. שהקדוש ברוך הוא זה קודם להיות בעד תשובה אמיתית. אמן. להניח תפילין מתוך שמחה. אמן. כל אשר תפנה תצליח. אמן. מי עוד מהגברים, חבר'ה? פילין. 30 ימים אחר. כל הכל. יש או אני עובר לנשים? מה פתאום קשה? שמע ישראל יפה קשה? מה השם? מה השם? הופה. אני מניח. כן? אז תיקח את זה איתו, הוא רוצה. תגיד גם אני. מה השם שם? נריה, מגיע לנריה מחיאות כפיים. נועם ונריה, שהקדוש ברוך הוא יצא להם זרועות טובות. אמן. זה מאוד טוב. אמן. תפקו להיות בעלי תשובה אמיתיים. אמן. אין לי רצון לומר? אמן. אמן. יושבת, אני רוצה להודיע לכם משהו. לשבת, חבר'ה, לשבת. חיים שכן ירדת, אבל אני רוצה להודיע משהו. יש יהודי עקר מאוד. יש יהודי עקר מאוד צדיק. קוראים לו ירדן. היהודי הזה... הארון הזה שאתם רואים מולי, זהו עושה אותו. בן אדם יחיד, דיברנו עכשיו להיות אנשי עשייה, יחיד שעושה אלון עם כל מיני רבנים צדיקים, הרב זמיר, הרב הצדיק, הרב זמיר כהן, הרב יגאל כהן הצדיק, וגם הרב ישראל הצדיק. מלא רבנים צדיקים פה, שהיהודי היקר הזה עמל על זה, טורח, מוציא אלפי עותקים ומשחרר אותם בכל הארץ. כל מי שרוצה להיות מזכה רבים, איש כללי, ולעזור לחברים שלו להתקרב ולהתקדש ולהתחזק או לחברות שלך. יש פה יהודי יקר, קוראים לו ירדן, הוא נמצא פה. האלון הזה מאחורה, יש פה מספר טלפון שמי שרוצה להזמין את זה אליו במשלוח, או לא משנה בדרך, זה מגיע עד עפולה, עד קריית שמונה ועד אילת, הוא כבר שולח, בן פורת יוסף עליו לבד הוא עושה, הוא עושה. מי שרצה לעזור לו, זה זיכוי הרבים הענק, זה גם יכול להביא כספי מעשר לאנשים שרוצים מצדקה אמיתית. יש פה מספר טלפון, יכולים לעזור, יכולים לפנות אליו גם אחרי זה, לקבל את זה לשבת, לחברים, למשפחה, לבית כנסת, לזכות את הרבים. התקשרו אליו המון אנשים ושלחו לו הודעות, להגיד לו שהם מתחזקים מזה, מהדיבורים של הרב זמיר וכל הצדיקים שלו. אני רוצה להודיע עוד הודעה קצרה. קודם כל אני רוצה לברך את הצדיקים, צדיקים, לשבת. איך אתם עושים את זה לכל הזה? לא לעבור פה, תשאר שם. תסתכלו עליי. אני רוצה לברך קודם כל את מארגן הערב שמגיע לו מחיאות כפיים סוערות. הוא עשה את השיעור לרפואה שלמה לרושל בן נקדם. פרידה בת אמרה, שמעון בן לאה, נפתלי בן יפה, נקדם בן זילפה. בן זילפה. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם לרפואת הנפש והגוף במהרה. אמן! נעורי בן פרידה. נעורי בן פרידה, לישועה, לזיווג הגון, ברכה והצלחה. אמן! כל השם יסכים ויצליח! אמן! תזכה לעשות עוד הרבה שיעורי תורה! אמן! אין לי רצון לומר? אמן! אמן, חבר'ה, אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש וכל הבבות כולם, תעמדו נעשה קבל עוד מלכות שמיים, בא לי לעשות את זה קבל עוד מלכות שמיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה.
עמך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. Oh, wow.